אנחנו נמצאים בגבעה של תום ותומר, ומעבר לה, באמת למכלול המאוד יפה של עצי ארץ ישראל ופינות זיכרון, יש פינה אחת שמוקדשת גם לתום ותומר, שני חיילים, חברים מילדות שנפלו במסוק המטוסים, המסוקים נכנסים דרך המסטיק, דרך אלת המסטיק אל מעין חורשה קטנה ושוחחת ומגינה של האלה האטלנטית, ומקומות יש מקומות ישיבה. אני לא אתפלא אם יש כאן 74, אבל אני לא ספרתי. יש לנו מעט מידל תום קיטן או תומר ותומר קידר. אני אקרא משהו קצר. תום ותומר חברים טובים כל כך, יחד צמחו והתבגרו בצפית, פעילים, תורמים, אוהבים, כל אחד בתחומו במרחביו. לשניהם חוכמה מבוישת, מינונים נכונים של רגישות הלב וחריפות השכל והחיוך. יחד שרתו בפלחן נחל, ויחד נהרגו עם רבים מחבריהם באסון המסוקים בדרגם ללבנון, 4/2/1997, ובמכלול השקט הזה ניתן גם לכתוב הגיגים או מחשבות או דברים או שעולים לכם במוח, גם על עצי ארץ ישראל, גם על הגן, גם על רעיון הנפלא הזה של הזיכרון וכל דבר אחר שעולה לכם. ופה במקרה אנחנו יכולים לראות את חזי רושם משהו. אני יוציא את הדף. היי חזי. כן, יש לנו כאן בתוך המחברת אורחים שנמצאת כאן ובעצם עכשיו מוחזקת כאן, חזי רושם משהו אישי למשפחה. קטע מרגש. זה נמצא ליד קיבוץ נגבה, מאוד קל להגיע, מקום פתוח, עדיף לתאם מראש, אבל הוא תמיד פתוח, ומחייב תרומה של 10 שקלים, מחייב, זה שמה חייב תרומה, תרמו 10 שקלים, אני חושב שמה שהשקיעו כאן הוא ענק, הוא נפלא. יולי 2015, המזג אוויר מושלם.